שלום, אני יוסף נעמת, אני משדרות. אני בן 41, לנו שבעה ילדים. אם באתי לדבר על הקסאם, על הנס שהיה בשדרות, זה לא הנס היחידי, אז מאז שנפל אצלנו הקסאם, היו עוד הרבה כאלה. מעל אלף, מעל אלפיים, וכל קסאם זה נס בפני עצמו. הקסם שהיה אצלנו, זה היה הקסם הראשון. אף אחד לא ידע שהולכים ליפול קסאמים בשדרות או משהו כזה. וזה היה בשעות אחרי הצהריים, בחודש מרץ, לפני, קצת לפני פסח, ונשארתי בבית. קצת לעשות שיפוצים בבית לפני פסח ולצבוע. ואני רגיל תמיד להתפלל תפילת מלכה. Ee, בצהריים. באותו יום צבעתי את הבית, צבעתי את הקיר של הממ"ד ועברתי לקיר השני ובינתיים הקיר הזה התקלף ואני מקלף אותו ואני עובר לצד השני וצובע ועובר עוד פעם לקיר הזה. משחק כזה שהיה לי כל הזמן. בשעות אחרי הצהריים נתתי להתפלל עם שני הבנים שלי, יונתן ודוד. הלכתי להתפלל איתם אה, תפילת מנחה. חיפשתי תפילת מנחה במקום אחר ולא היה מניין. הלכתי למד, עוד למקום, לבקשת אחר. ושם התעכבנו קצת. בזמן שהתעכבנו, שמענו שני פיצוצים גדולים בשדרות. זה לא נשמע אף פעם בשדרות. לפני כן שמענו קצת פצצות אה, מרגמה, שזה היה קצת יותר אה, חלש. אבל הדבר הזה, זה היה משהו חזק. לא, לא הבנתי מה קרה, נכנסתי לפני תפילת מנחה. אחרי תפילת מנחה ביקשתי מהילדים שאולי יוכלו לראות אם יש הודעה בטלפון. אז אה, הביאו לי את הטלפון לבית הכנסת, זה היה סוף התפילה כבר. הייתי שם מלא הודעות היסטריות של אשתי, של אנשים שם שצועקים. הלכתי נסעתי לכיוון הבית, כבר אי אפשר היה להגיע עם, עם הרכב, כי פשוט צברו על הבית הזה כל המכוניות ומשטרה ואמבולנסים ומכבי אש ו, וכל כוחות ההצלה. התקדמתי מתרגלית לבית, כשהגעתי לכיוון הגינה, ראיתי שם הכל הרוס, לא פרגולה ולא חלון כניסה לבית דרך הגינה, ו... לכיוון הבית, ראיתי הרס גמור. הספרייה שבורה, אין חלונות, הכל שחור, הכל זרוע, הרס, הכל מלא אומים בגודל כזה שהיו מילים בקסאם והם עפו לכל כיוון. יצאתי החוצה לראות איפה אשתי, איפה השטיף הילדים, אמרו לי, באמבולנס. רצתי לכיוון האמבולנס, ראיתי אותם שם, מה קורה? אמרו לי, תשמע, שהיא לא נפצעה, אנחנו בדרך לבית החולים, אתה תתארגן עם, עם הילדים האחרים. תבוא אחר כך יותר מאוחר לבית החולים. טוב, נכנסתי לא פעם לבית לראות מה קורה שם, לא כל כך הבנתי מה קורה, כי הכל זרוע, הרס, הכל בלגן, הכל שבור, הכל, כל, כל האנשים שהיו שם, הדלת מהעדף שם, הכל התעוות, הכל נפל. טוב, התארגנו, נסענו יותר מאוחר בערב לבית החולים, גילינו ששילה שלנו נפצע באופן, באורח בינוני. היה לו שני שברים פתוחים ברגל, מרסיסים שנחדרו לו לרגל, והוא היה בן שנה וארבעה חודשים. היה לו רסיס אחד בעין, רסיס אחד בגולגולת, וביקשתי על ידי הרופאים לחתום, שנעשות לעשות לו ניתוח, להוציא לו את כל הרסיסים האלה, ולהכניס לו פלטינה לרגל. תינוק בן שנה וארבעה חודשים, נכנסתי לחדר הניתוח, אתה רואה משהו זעיר כזה על חדר, על, על שולחן הניתוחים, זה קצת אה, מעורר אה, פחד וחמלה. Uh, כמובן שחתמנו, אישרנו את זה. ברוך השם, הוא יצא אחרי כמה שעות מניתוח, וברוך השם, הרסיס יצא מהעין, ולא לא כל פגיעה בעין. הרסיס השני שהיה בגולגולת הגיע עד לגולגולת, ולא חדר פנימה, ברוך השם, יצא והכל בסדר. Uh, הכניסו לו שני פלטינות ברגל כדי לחבר לו את עצם הירך. פעם זה היה ארוך, היום זה נראה כבר קטן, כי הוא כבר גדול, ברוך השם. ו... ברוך השם. שילה, כשהגבריה הולך, אז בזמנו, הפסיק ללכת בין, לבינתיים, ברוך השם גם, ו... והתחיל לדדות, התחיל לסחול, זה, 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 זה תחילת השיקום שלו. אבל ברוך השם, הוא תינוק, אז הוא התחיל להתקדם יותר מהר. כשהקחתי אותו למקלחת, פעם, הפעם הראשונה לקלח אותו, אז שפכתי לו פעם ראשונה מים על הפנים, זה היה צרחות עד לב השמיים. לא הבנו מה קרה, אני לא הבנתי מה קרה, כי אני לא הייתי במקרה. אשתי, שתהיה בריאה, שהייתה גיבורה גדולה בזמן הזה שמה של כל הפיגוע, היא עשתה את הכל בקור רוח כמו שצריך. היא הייתה בחודש תשיעי על הבן שלנו אריאל, והיא ישר, קודם כל היא הייתה בחדר הכביסה, והחלון נפל עליה והיא נפלה על הרצפה, אבל באמת בעוז וברוח חזקה קמה, אפשר לחפש את שילה. את שתי הבנות היא ראתה בסלון. הרסיסים הגיעו עד אליהם, עד אליהם, אפילו אבק לא היה עליהם. הם פשוט גם נשארו לשבת, אבל סתם הייתה בהלה, אבל הם לא נבהלו כל כך, לא נפגעו פיזית מהדבר הזה. אפשר רצה לחפש את שלו, שלו התחביב הגדול שלו זה היה לעמוד ליד הברז ולשחק במים, לפתוח ברז ולסגור ברז, זה היה התחביב שלו, בין שנה וארבעה חודשים. היא תיארה לעצמה שהוא נמצא שם. כשהיא מגיעה החוצה, היא רואה אין פרגולה, הכל שחור. הספה שהייתה בחוץ, הפאפה כזאת נשרפה כולה, והיא רואה את שילו עומד בהלם ומחזיק בברז. אחרי שקילחתי ששד... אותו, וראיתי שהוא רטוב, ש... שקשה לו שאני שופך עליו מים, אמרתי לה, תגידי לו, הוא היה רטוב? היא אומרת לי, כן. והרמתי אותו, שהוא היה, הבגדים שלו היו רטובים, היא אומרת לי, כן, הבדים היו רטובים. הסקתי מזה ששילו, באמת, כשהוא הגיע לבית חולים, השערות שלו היו חרוכות, הבגדים שלו היו חרוכים. פשוט הפרגולה היה לה פלסטיק שהתחיל להישרף ולשפוך עליו לשונות של אש כאלה, של פלסטיק מותח. וזה כאב לו נורא, אבל ברוך השם, הברז, לא צינור מחיבור למטה, שהוא התפוצץ ושפך עליו את המים וכיבה אותו. ברוך השם, כשהיא הרימה אותו, הוא היה כבוי כבר, אבל נורא כאב לו הכוויות האלה והרסיסים שהיו שם. הנס הזה, ההשגחה הפרטית שהייתה פה, זה ששילה לא היה... בגובה מאוד נמוך, שהאומים האלה עברו מעליו בגובה של מילימטר מעל הראש שלו. אם חס וחלילה דבר כזה היה פוגע בו, הוא לא היה בין החיים, אני חושב, כי זה דבר מאוד מסוכן, מאוד כואב. היו מאות כאלה שהגיעו לכל הכיוונים, הגיעו למאות מטרים שפגעו בבתים אחרים ושברו להם את החלונות ואת הקירות. אז ברוך השם, גם זה. זה שאחרי שראיתי את כל הדבר הזה, באותו רגע הרמתי קודם כל את עיניי לשמיים. ואמרתי לך, גבוה ברוך הוא, תודה רבה לך שזה מה שקרה ואני מודה לך על זה. אני לא קיבלתי על עצמי להגיד את הדבר הזה, שאני אפרסם את הנס, אבל מאותו רגע שהגיעו הצילומים והטלוויזיה והעיתונאים, אמרתי, אני מדבר. אני בדרך כלל לא אוהב לדבר, אבל הרגעתי <שמע> <שמע> שאני צריך לספר את הסיפור הזה ולפרסם אותו לאן שלא יגיע. ובאמת, ברוך השם, הסיפור הזה פגש של אמונה, הגיע לחוץ לארץ, לצרפת, לניו יורק, כל מי שנסע לחוץ לארץ לקח את זכר טוב לפרסם את הנס הזה. אנחנו שמחים שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו לפרסם את הנס ולקדש את השם של הקדוש ברוך הוא.